נכנסנו לגוגל ובגוגל חיפשנו את המילה פולי. הוא נתן לנו בקישור הראשון יצירת טקסטים בעברית בקלות, אתר פולי, ויש לנו כאן את פולי הטוקי היפה שלנו. אנחנו נכנסים לבפנים והוא מבקש מאיתנו, הוא מבקש מאיתנו להירשם. ברגע שאני אבקש על הקליק על התחילו עכשיו, הוא יבקש ממני להירשם. אתם רואים שאני רשומה כאן באמצעות שם משתמש וסיסמה? בצד שמאל הוא מזהה אותי כבר, כי נכנסתי עם שם המשתמש והסיסמה שלי. דליה, גם את רואה את התמונה שלי, כי נכנסתי עם שם המשתמש והסיסמה שלי. נכון, לא שילמתי. אני יכולה להשתמש בו עד גבול מסוים. נכון, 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 עד שהוא יבקש. אבל לבינתיים, אני רוצה שתראו שיש לי כאן אפשרות ליצור טקסט, ליצור תמונה, כמו שכבר עשינו, בסדר, באתרים אחרים. וכאן אני חוזרת ואומרת, האתר הזה הכי מצחן בעיניכם, יצר לכם את התמונות הכי יפות, תקנו מנוי אליו. אהבתם יותר את אתר אחר? לכו אליו. כאן אני מראה לכם את כל הכלים החוקיים והחינמים עד נקודה מסוימת. ברגע שתגידו, אני ממש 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 אוהב את האתר הזה, אז אולי כדאי כן להירשם כמנוי ולשלם. זה מאוד תלוי כמה ולמשך כמה זמן, ואם צריך. יש לי אפשרות כאן ליצור טקסט, ליצור תמונה כמו שראינו, וליצור מנגינה. אני קיבלתי עכשיו מהבינה המלאכותית, כן, תמנון חדש למחאה. ראיתי. אנחנו כאן ביצירת טקסט, והוא שואל אותי מה אני רוצה ליצור חדש. יש לי אפשרות לבחור מתוך הרשימה, לדוגמה, מאמר, או משימת כתיבה כללית. מה זה SEO? SEO, מאמר שיש בו מילות מפתח לקידום בתוך גוגל. אם אני רוצה שכל פעם שמחפשים מדריכת מחשבים אני אעלה, אז אני אכתוב מאמר ובפנים 200 פעמים מהמילה מדריכת מחשבים. אז הוא ידע בתוך יצירה חדשה. יש לי משימת כתיבה כללית, ויש לי אימייל או מכתב והודעה לעיתונות. רגע רוני, שנייה. עמוד נחיתה, תסריט, תיאור מוצר, קיצור טקסט, הודעת וואטסאפ. אפילו שאני רוצה לסגנן, נלך להודעת וואטסאפ. נבחר כאן את סגנון היצירה, תמציתי או משכנע או ידידותי או סרקסטי, גוף ראשון יחיד או ראשון רבים, משולב לשוני או רגיל. ברגע שביקשתי הודעת וואטסאפ קיבלתי את סגנון היצירה. עכשיו אני מבקשת שיכתוב לי, אוקיי? ברכה לסיום קורס בינה מלאכותית ויצירת הודעה. לוקח לו כמה שניות. אוקיי? כרגע הוא בתהליך, אתם רואים שהוא מתקדם ככה, ויש לי. מזל טוב, שרדנו את קורס הבינה המלאכותית, עכשיו אנחנו מוסמכים רשמית, תמי, בשבילך, okay. לדבר עם המחשבים שלנו ולהעמיד פנים שהם מבינים אותנו. לחיים לעוד לילות רבים של דיבאגינג ושאילת שאלות קיומיות על החיים, על חיינו. לחיים, ביקשתי משהו שהוא סרקסטי, אוקיי, אז בדיוק זה מה שקיבלתי. סרקסטי? כן. איך אני יכולה עכשיו לשתף אותו? אני יכולה להגיד לו התוצאה גרועה, אני יכולה להגיד לו התוצאה טובה. גם ככה הוא לומד אותי, אוקיי? אני יכולה לשמור את זה כמסמך וורד, אני יכולה להעתיק את התוצאה ולשלוח לכם אותה באמצעות וואטסאפ, ואני יכולה להגיד לו לא מצא חן בעיניי, נעשה שוב. הפעם לא סרקסטי, הפעם אני רוצה רציני, נעשה שוב. ייקח לו ככה, הלבנים כאן מתקדמות לאט לאט, עוד כמה שניות, ו... מזל טוב על סיום קורס בינה מלאכותית, עבודתך הקשה ומסירותך השתלמו, זוהי רק ההתחלה של מסע מרגש, שיגיעו לך הזדמנויות רבות נוספות לצמוח ולהשיג דברים גדולים בעולם הטכנולוגיה. כל הכבוד. יש.